אלשך השקרן, שכבר שיקר אותנו שהוא מכיר כל אות בכתב, בחומר הראיות, סיפר לנו כל טאג וכל אות, רק את ההקלטות של קורש ברנור אומר לאחד הנחקרים, תן לנו את ביבי, תן לנו את ביבי, את זה הוא לא סיפר לנו. ואני רוצה לומר לכם היום שאנחנו מגלים את עומק הרדיפה הפוליטית הזדונית ממניע אחד ויחידי, וזה לגרום להפיכה שלטונית על דרך הגשת כתב אישום. וזאת הסיבה, דרך אגב, שצריך פה את המודל הצרפתי. לא יוגש כתב אישום נגד ראש ממשלה מכהן כדי שלא נגיע למצב הזה. וכשנתניהו אמר לא היה כלום ולא יהיה כלום, זה היה נשמע כמו סיסמה. והנה אתם מגלים שכל מה שהניע אותם זה הרצון להעביר את נתניהו מתפקידו. זה ביצוע עבירה פלילית אמיתית של הפרת אמונים, כי אלשך וכל מי שלצידו עשה מעשה הפוגע בציבור, תוך כך זה עולה כדי עבירה של הפרת אמונים. בוז לך אדוני אלשך שפגעת באמון הציבור בכל המערך החשוב הזה שקשור לאכיפת החוק, כי אי אפשר להאמין לכם צריך לעמוד לדין. ואני אומרת לכם, אסור לפחד מהם. מילא רשלנות אני מוכנה לקבל, אבל מניע זדוני פוליטי של רדיפת ראש ממשלה, זאת עבירה בפני עצמה של הפרת אמונים. יותר מזה, יש שלל עבירות של שימוש לרעה בכוח המשרה של עובד ציבור, זאת עבירה פלילית חמורה, עבירה של 3 שנות מאסר מצידה. לסחוט הודעה בדרך לא דרך מכל מיני עדים, בדרך לא תקינה בתחבולות, זאת עבירה של 3 שנות מאסר לצידה. אבל כשהיועצת המשפטית לממשלה עם מינוי פוליטי של גדעון סער, שחפץ בפגיעה בנתניהו, אל דאגה, אף אחד לא יחקור את אלשך.